הכירו את גיא. גיא בחור צעיר ועסוק, עובד בהייטק מבוקר עד ערב. לאחרונה עבר לדירה חדשה וחיפש רהיטים יד שנייה. מודעות, טלפונים, שאלות, מחירים לא הגיוניים ומשאי מתן מעיפים. התוצאה, כאב ראש. גיא מצא עצמו אבוד בחיפושים. אבל היי, יש פתרון! אוקי דוקי! אוקי דוקי הוא אתר מחירות פומביות שעוזר לאנשים כמוך לקנות ולמכור מוצרי יד שנייה בקלות ובבטחה. השימוש באתר אוקי דוקי הוא פשוט, חינמי, וכולל מערכת דירוג גולשים ייחודית שמאפשרת לך לסמוך על האנשים שאיתם אתה סוחר. אז איך זה עובד? נרשמים לאתר עם כתובת אימייל או דרך חשבון הפייסבוק שלך ומתחילים לקנות ולמכור עוד היום. יש לך מוצר למכור? פרסם את המוצר וכמה הוא שווה בעיניך והקונים כבר יחכו לך שם. מחפש לקנות מוצר כלשהו? כנס עכשיו לאוקי דוקי ותציע הצעה. אתה תחליט כמה אתה מוכן לשלם ואולי תזכה במכרז. הודות לאוקי דוקי, גיא שמח מהרהיטים שמצא וכבר הזמין חברים להתרשם מהדירה. יש לך פריטים משומשים ששווה להפוך למזומן? אוקי דוקי הוא המקום להתחיל.